כל בחורי הישיבות שנמצאים כאן, שבעזרת השם חוזרים בכוחות מחודשים לבית המדרש. תלמדו טוב, תצמחו ותעלו מעלה מעלה במעלות התורה והיראה. ראינו אתכם בישיבת בין הזמנים כאן ברעננה, באמת פלא גדול לראות את הדבר הזה, שבחורים בתקופת בין הזמנים יושבים בבית המדרש ולומדים, וזה המקום והזמן גם להודות ולהעלה ולשבח את העומדים מאחורי הישיבה הזאת, הרב יוסף פייזר, הרב יוסף פייזר, שבאמת משקיעים כל כך הרבה למען בחורי הישיבות ועושים כאן דברים ומחוללים פלאים. אז יישר כוח גדול לכם, זמן טוב, פורה ומועיל, תצליחו ותעלו מעלה מעלה. עוד רגע נאמר בסיום, הגמרא מיד תגיד שיש מושג של זיווג ראשון ויש מושג של זיווג שני. כתוב בספרים הקדושים שכל יהודי יש לו זיווג ראשון ויש לו זיווג שני. הזיווג הראשון זה התורה הקדושה. תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב אל תקרי מורשה אלא מורסה. והזיווג השני זה אחר כך כשהוא מתחתן לנושא אישה. אז התורה זה הזיווג ראשון של כל אחד מאיתנו, שבעזר השם הבניין יעלה יפה, שנזכה כולנו להיות מקושרים לתורה הקדושה, להיות בבחינת עץ חיים למחזיקים בה, לעלות ולהתעלות. חודש טוב ומבורך. אומרת הגמרא